טוב, בשיעור הזה אנחנו נעשה חזרה על הדברים העיקריים שבהם למדנו במהלך הסמסטר. אני אצר מספר טבלאות, אני אקשור ביניהם, גם קשר של אחד to many וגם קשר של many to many. אני אזין נתונים ואני אבנה כמה שאילתות בסיסיות. כדי לייצר פרויקט חדש, אנחנו לוחצים על מסד נתונים ריק. נותן לנו כאן אפשרות לשנות את שם הקובץ, אני אשנה אותו ל... הפרויקט הראשון שלי. יש לי כאן אפשרות לבחור את התיקים כאן, אז הוא יפתח לי את המסך של ואני אגיד לו צור. כאשר הוא פותח את המסך להתחיל טבלה ברד מחדל שאותה אני רוצה לייצר את הטבלאות בעצמי, דוגר את הטבלה הזאת, הולך לצור ועיצוב טבלה. בעיצוב טבלה, רבים לרבים בין תלמידים למקצועות. אז דבר כזה יוצר תלמידים. מה יש לתלמיד? יש לו תעודת זהות, כמובן, שזה המפתח הראשי גם תכף, שם פרטי, שם משפחה וגם תחלידה. אנחנו תמיד נעדיף להשתמש בשדות שמצריכים מעט מאוד שינוי כגון תחלידה ולא גיל, כי גיל זה מה שאני צריך לעדכן כל שנה עבור כל אחד מהאנשים את הגיל שלהם, וזה דבר לא נכון. תחלידה זה יהיה תאריך ושעה, תעודת הזהות זה יהיה איזשהו מספר, וכאמור הוא יהיה... עכשיו אפשר כמובן להוסיף כאן עוד הרבה מאוד שדות, עמודות, אבל בוא נגיד שכרגע זה מספיק. אני סוגר את זה, הוא ישאל אותי איזה שם לתת לטבלה, ואנחנו נקרא לה טבלת תכף אנחנו נחכה לו. זה לוקח לו שנייה, זה... כן, אני רוצה לשמור טבלת כאמור. יופי, אנחנו רואים כאן מצלין שבעצם הוא יצר את הטבלה גם מוכנה כבר להזנת הנתונים, התחיל להוסיף עליו. כמו שקורה, שלישי, יוסי לוי, והוא הרביעי 88. וכך יכול להמשיך עוד ועוד ועוד. עכשיו אנחנו נייצר את התקוון שתלמיד לומד הרבה מקצועות, יכול ללמד, תלוי הרבה. אז אני מייצר טבלה מקצועות. אני נותן לכל מקצוע קוד כלשהו, לא כמובן את השם, רמת קושי. רמת הקושי, אני ארצה אולי לבחור מתוך כמה אפשרויות, ולכן אני הולך לשף בדיקת מידע, ואני אומר לו, אני אקליד את הערכים הרצויים לי, הבאה. כאן מקום לשים את האפשרויות שאני מעוניין בהן. לדוגמה, בסיסי, בינוני, נתקדם. אפשר כמובן עוד ועוד, זה מספיק לנו כרגע. הבא, זה סיום. אוקיי. מה עוד יש לי למקצוע? אולי... מספר שיעורים. וזה יהיה כמובן מספר. הכל הוא יהיה... והוא גם יהווה המפתח הראשי. אני אסגור גם את הטבלה הזאת, אני רוצה לשמור אותה. שם המקצוע. עכשיו גם לטבלה
הטבלה הזאת אני יכול כבר להזין נתונים, לדוגמה מקצוע אחד יכולים לו תוכנה, יכול כאן הנה לבחור את הרמה, את הרמת שהזנתי קודם, מספר השיעורים נגיד, לא יודע, 20, ואני יכול להמשיך עוד תוכנה. אבל זאת, זה כבר, יש פה 25 שיעורים. יכול הנדסת חשמל. וזמני, 8. רון ודן. היי, שפת C, גם בינוני, וזה יהיה 36 שיעורים. אוקיי, אז יש לנו... אני סוגר טבלאות שלי. אני בדרך כלל מעדיף כאן לראות טבלאות ביחד, ולכן אני אעשה לפי סוג אובייקט, ולא לטבלאות ותקשורות. אני בוחר את זה בדרך כלל, מאחד לי אותם. עכשיו, בעצם, טבלת הקשר. הרי אמרנו שיכול ללמוד הרבה מקצוע, ומקצוע יכול ללמד על ידי הרבה תלמידים. אז אני הולך ליצור. מה יהיה בזה? יהיה תלמיד. יעברו את המפתח הראשי שלי, ושם מה שנשאר לי זה רק לבחור מאיפה אני מביא את המידע. קודם עשינו לפי ערכים, עכשיו נעשה לפי טבלה. אז הנה שתדעת זהות תלמיד, הוא יביא מילה תלמידים. אני רוצה שיציג לי את כל ה... שימיין לפי שם משפחה ואחר כך שם פרט. הבא, אני מסמן, מוריד את הסימן, אחרת יהיה לי מאוד קל בין שני אנשים כולם, משה כהן, מוריד תעודת הזהות שלהם. הבא וסיום. האם לשמור? כן. נקרא לטבלה הזאת מקצוע. עוד קשר. קוד מקצוע, שוב, אני רוצה מטבלת מקצועות. הנה טבלת מקצועות, הבא. מעניין אותי קוד, שם ורמת קושי מספר, שזה לא משהו מהותי עבורי. ותמיין לפי שם המקצוע, ואחר כך לפי רמת הקשיים. הבא, שוב, לא להסתיר, וסיום. אוקיי, אז עכשיו יש לי טבלה של תלמידים מקצועות, כאשר קישרתי ביניהם, אני יכול להוסיף עוד מידע, מתי? תמיד נרשם תאריך רישום. אני יכול להחליט שהתאריך הרישום הוא יהיה חלק מהמפתח הראשי במידה ותלמיד הזה להירשם למקצועי פעם אחת. מתי זה יכול לקרות? למשל אם הוא נכשל. אוקיי? נניח שלנו אף אחד לא נכשל, ואני גם רוצה שיהיה לי את הציון של התלמיד בסוף הלימוד של אותו מקצוע. בסדר גם. אני אומר עוד מידע, למשל, האם שילם זה יהיה כן או לא.
טוב. אני יכול עכשיו, למשל, הציור להגדיר אימות. אני יודע שהציור לא יכול להיות קטן מ-0, הוא גם לא יכול להיות גדול מ-100, ולכן לי זה גדול שווה 0, וגם קטן שווה 100. במידה ולא עמד בכלל אימות הזה, אני יכול לתת הודעה משלי. אני יכול לכתוב, הציון חייב להיות בין 0 לבין 100. כלומר, אם המשתמש עכשיו יזין ציון שהוא לא בטווח הזה, הוא יקבל את ההודעה הזאת. עכשיו אני יכול לזור, נראה את קשר הגומלין שלה, אז אנחנו רואים שיש לנו ויש לנו תלמידים מקצועות. עכשיו אני רואה שקשרים תקינים, ולכן אני מסמן כאן, גם כאן אותו הדבר. אוקיי, תחילת פרויקט, אני יכול לבוא ולצייר עוד תלאות, לדוגמה עבור תלמיד, לבוא ול... סליחה, לבוא ולעיין את המקומות הלימודים הקודמים שלו. איך עושה את זה? טבלה, עיצוב טבלה. שם השדה יהיה מזהה, מספור אוטומטי לי כל המקומות שהוא למד בהם, יותר משמעות מבחינתי. מה שחשוב לי יותר זה את מה הוא למד, מה הנושא, איפה הוא למד, תאריך התחלה, תאריך סיום, ציון שהוא סיים, וזה מספיק לי בינתיים. אוקיי? אז הנושא הוא טקסט, מוסד הוא טקסט, תחת התחלה הוא כמובן תאריך, תכף סיום גם הוא תאריך, ציון הוא מספר. אני יכול כמו עוד ללכת לכלל האימות ולהגיד, יכול להיות גדול ל-0 וגם קטן שווה מ-100. ועוד משהו שהוא חשוב מאוד כאן, זה בעצם, אני צריך את תעודת זהות של התלמיד. אני רוצה לראות, בעצם לשייך את התלמיד הספציפי אל הלימודים האלה. ולכן אני אומר כאן תעודת זהות תלמיד, ואותו אני גוזר מתוך טבלת תלמידים. אפשרות הראשונה, טבלת תלמידים, לוקח כולה משפחה וכפי שם פרטי, לא להשאיר את זה עם אבי, להוציא אותו, סיום. השכלה. מה זה נתן? קודם כל, אני יכול ללכת לקשר גומלין, הטבלה הזאת חסרה, אני עושה קליק ימני, סג הכל, להחליף את הטבלה עם... גם מסמן את שלושת הצ'קבוקסים, מתי הוא התחיל?
הוא התחיל בדיוק היום, נגיד לפני ב-1000 סיים. ברביעי לאוגוסט 1996. נגיד איזשהו ציון. ועכשיו אני אומר, אוקיי, מי למד את הדברים האלה? למי קיבל 89 הזה? בעצם אני כאן במידים הקיימים לי. מה זה מאפשר? למשל, התלמיד הזה שדעת הזהות שלו זה 1-2, הוא למד הרבה מאוד דברים. יכול להיות שהוא למד הנדסת תוכנה באורט. הוא התחיל בראשון לעשירי 2007 עד ה-30 אוגוסט 2009, קיבל את הציון הזה, יכול לבחור, לדוגמה. אוקיי, אז עכשיו יש לנו עכשיו תלמידים שלומדים במקצוע, לומדים הרבה תלמידים, זה באמצעות. ואנחנו רואים תלמיד. אם אני עכשיו לעצות, אז לדוגמה, משה כהן, הוא לומד או למד בתוך אורט, אנדשמל, אשר הוא נרשם בראשון לראשון 2010, הוא אומר, מה קורה אם אני כותב כאן 109, הציון חייב להיות בין 0 לבין 100, זה בדיוק ההודעה שנתתי אותה קודם. כלומר, אלה הלימוד למד בתוך מכללת אורט. אלה לימודים בתוך מכללת אורט, ואלה בכלל לימודים קודמים שהוא בא איתם, שלמוד אולי במכללה למינל, וכל מיני קודם. בתוך המכללה, שהם יהיו חלק בסופו של דבר מהתעודה שהוא יקבל. עכשיו, מה אני יכול לעשות? אני יכול לעשות שאיתות. רק בואו נוסיף פה עוד משן. תרשו לי להתיק תאריך. אוקיי, אני אגיד שאת זה הוא לא שאיל. עכשיו אני יכול לעשות שאילתות. אני רוצה למשל, כדי ליצור שאילתה, כמובן שאילתה. או על מספר טבלאות. לעשות גם שאילתה. לעשות על שאילתה, אבל זה תכף שם. אז אני רוצה למשל לבוא ולראות את כל את רשימת התלמידים שיש לי במכללה. אם עכשיו תעודת זהות, שם פרטי, שם משפחה, מידע, ואני מעיין לפי למשל שם פרטי, אומר, תמיין לפי אחר כך לפי שם משפחה. יש לנו רק שני תלמידים, ולכן זה לא כל כך. כשאני רואה שאת יוסי הוא באמת מושק בגלל היוד, בסדר? אם היית לידה, אז מה שהיה קורה שדווקא הכל, כי היית לידה שלו קודם, בסדר עולה. רוצה לשמוע אותו. נגיד תלמידים.
מקצוע מסוים. או נתחיל עם את כל התלמידים של כל תלמיד. טבלאות האלה. למה? כי פה יש לי את המידע על התלמיד, ופה יש לי את המידע על הציון. עיצוב שאילתים. ומקצועות. אני כמו שדבר את את רשימת הציונים שלו אני רואה בצורה מרוכזת למשל בקריטריונים אני אגיד אני רוצה עבור תלמיד אפל הנה עכשיו הוא שואל אותי אלוש הוא נותן לי בעצם של מוש יכול להיות גם שאני רוצה לראות את אלה שיהיו גדולים מ-90 ולכן אני אגיד על 90 עבור מסוים בודד עכשיו נקרא אני רוצה לך שמידים כל המקצועות ציון מעל אז דבר ראשון אני חייב לחשב את הממוצע ונגיד שהוא למד את זה בתך הזה הוא קיבל 74 הוא קיבל 100 עכשיו בואו נראה מה קורה אני הולך ליצור עיצוב שאילתה אני רוצה לחשב ממוצע מה אני צריך שמכילה את הציון כל שאר הדברים אני צריך את זה אני הסכומים ובנועדול וכאן אני אגיד ממוצע. אם עכשיו אני אריץ, הנה זה הממוצע. 1.8. הוא נתן גם כותרת קצת מכוערת, יכול ללכת איך אני משנה. כשאני עומד כאן בעזות, אני לא מאפיינים, וכותרת. ששמתי לראות בעצם
בעצם את כל התלמידים שהציון שלהם ממוצע. ובאיזה מקצועות. אז מה אני צריך? אני צריך שוב בעצם תולדת התלמידים. אני צריך את הטבלה מקצועות תלמידים מכיוון שמכילה את המידע על הציון. ואני צריך את המידע על המקצוע. אז שוב אני לוקח תעודת זהות, שם פרטי, שם משפחה. מקצוע ורמת קושי. וכמובן את הציון. אבל אני גם צריך את הממוצע שאותו חישבתי, כי אני רוצה שהציון הזה יהיה גדול מהממוצע שאותו חישבתי. אני הולך להציג טבלה, קליק ימני, כי שכחתי להוסיף. איתות, יש לי פה את השאילתה, עשיתי כל הציונים. אוסף, סגור. שאני רוצה שלקחת את זה, או שזה יהיה הדבר. בוחר אותו רק לצורך העתק. שים את זה בשחור, אני מעתיק. וכאן בקריטריונים אני אומר גדול, בתוך סוגריים מרובעים, את מה שהעתקתי הרגע. מה יקרה עכשיו? הוא יראה את כל המקצועות והציונים שבהם הציון שלי גדול מ-100. רשימת מקצועות. גדול מהממוצע. אופס. רשימת עם ומקצועיהם הציון בהם גדול מהממוצע. אוקיי, אני אוסיף לכאן את השאילתה, אם אז הוא יתן לי, וגם הוא מציג לי גם את הממוצע, שאם למשל, אני אלך עכשיו לציון, הממוצע יש גם השישים כבר הוא לא והממוצע השתנה, וגם אלה שגדולים הם אוקיי. אלה הדברים העיקריים ואתם מוזמנים להסתכל בזמן שאתם תצטרכו. בהצלחה.